שלום לכולם, זהו משחק שם קוד שאפשר לשחק בו גם שחקנים אמיתיים וגם סוכני AI. נראה לכם איך זה עובד. אז כאן יש פה את התפריט שאפשר לשבץ שחקנים אמיתיים ושחקני AI שישחקו זה לצד זה, בכל מיני וריאציות. לצורך העניין אני אשחק כלוחש. מיכאל, אתה תצטרף כסוכן ונכניס לוחש AI לקבוצה האדומה וסוכן AI בקבוצה הכחולה. עכשיו אפשר לראות שאפשר להגדיר בכל קבוצה את הסוכן שזורק רמזים. זה אפשר אפילו לראות פה כמה דוגמאות, בואו ניתן לו כזה דבר. אז יש לנו פה את מיכאל והסוכן בקבוצה האדומה, זה עכשיו התור שלהם. מיכאל צריך לנחש, הלוחש זרק לו רמז, חולצה ואחד. זה אומר שהוא חייב, מיכאל, לנחש קלף אחד אדום מהקלפים פה, שהוא כמובן לא רואה מהצד שלו, הוא צריך לנחש. תנסה מיכאל. מיכאל, לחץ על כפתור, קלף חורף ניטרלי. עכשיו התור שלי, אני צריך לזרוק רמז לסוכן שלי. אז בואו נראה. טוב, הסוכן שלי צדק, לחץ על שני קלפים, לפי הרמז שנתתי לו שזה טבע 2, הוא לחץ על עץ ונחל, וצברנו 2 נקודות. עכשיו תור הקבוצה האדומה, עוד פעם הלוחש זורק רמז, ומיכאל לחץ נכון על חול, לפי המילה של הרמז שזה חוף. ככה ממשיכים עד שהקבוצה הראשונה מסיימת את הקלפים שלה, ואז היא המנצחת. תודה רבה לכם, ואני מקווה שתהנו מהמשחק.